שלום, בסרטון זה ניגע קצת בתוכנות מסרים. אני אתן רגע פוקוס על וואטסאפ. כמעט כל אזרח היום שיש לו טלפון, סמארטפון, מחזיק אפליקציית וואטסאפ, היא הרבה יותר נוחה מה-SMSים המסורתיים. אפשר לשלוח כאן תמונות, אימג'ים, אימוג'י, נחמד, הכל על הכיפאק. מה אנשים שוכחים? הם שוכחים להגן גם על החשבון הזה. האקרים מנסים לגנוב את החשבונות האלה. בדרך כלל ינסו להתחקות כמישהו שאיבד את החשבון, ואז יישלח לכם מספר כדי להוכיח שאתם, זה באמת בעל החשבון. מישהו במקרה יפנה אליכם ויגיד שבטעות הוא שלח אליכם את המספר, ואם אתם יכולים להעביר לו אותו, בתמימותכם אתם אנשים טובים, תעבירו לו את המספר, והופה, יש לו את חשבון הוואטסאפ שלכם. ואז הוא יעקוץ את כל רשימת הקונטקט שלכם באותה שיטה, וכן הלאה וכן הלאה. והחדשות הן שבסוף הוא גם יפיל מישהו בפח, כי אם בשמכם הוא ישלח למישהו שאוהב אתכם, היי, אני תקוע, אני צריך שתעביר לי קצת כסף לחשבון זה וזה, לא יכול לדבר, אני במקום בלי קליטה, סביר להניח שהאנשים האלה ייפרדו מכסף. בדוגמה הזאת ראיתי מישהו שעקץ חשבון של איזה ידיד טוב שלי, ושלח לאבא שלו, אבא אני תקוע בטיול, תעשה טובה, תעביר לי $1,000 לחשבון סתם שקרים, ואבא שלו בטוב ליבו, הבן שלו באמת טייל באותו זמן, שלח את הכסף לחשבון ההוא בתקווה שזה יגיע לבן שלו, נפרד $1,000. אז כדי שזה לא יקרה לכם, תהיו מאוד ערניים וחשדנים. גם בוואטסאפ יש אפשרות להפעיל 2-Factor Authentication, יש שם אפשרות להוסיף עוד איזשהו קוד, שהוא זהות שמחזק את הזהות שלכם, בעצם זה עוד מספר שרק אתם יודעים, ואם מישהו ירצה להוסיף את החשבון שלכם לטלפון שלו, חוץ מלשלוח את המספר, הוא יבקש גם את הקוד, את הפין קוד הזה שרק אתם יודעים אותו. אני ממליץ להפעיל אותו. וכן בתוכנות מסרים אחרים, כגון מסנג'ר וכיוצא בהם, תוודאו שהחשבונות אם שלכם מוגדרות, החשבון מוגדר בצורה טובה, עם סיסמה טובה, ושיש לך הגדרת 2-Factor Authentication, כמו שלמדנו בשיעור הקודם. שימו לב, תהיו ערניים, אלה הם החשבונות שלכם, כדי שלא יהיה לכם לא עוגמת נפש ולא תאבדו ממון, או רק את החשבון, תשתדלו להגן על החשבונות שלכם. תודה שצפיתם.